נובי גוד. תחילת השנה האזרחית. 10, 9, 8, 0. זיקוקים, מה קרה? שנה חדשה. מה נהיה שלא היה לפני? כל יום יותר מחרבת מחברו. אז מה יהיה ב-18 שלא היה ב-17? עוד קצת בלגן. מה יכול להיות? שיקורים בכביש, בניה. ירו זיקוקים וכולם שתו ונסו בכביש שיקורים והשתגעו. מה? יהודים מקשטים עצי שוח. אתם מבינים לאן הגענו? בבתים יהודים עצי שוח מקושטים עם פירות. ומישהו הסבוע מהתלמידים סיפר לי, אומר לי הרב, אני לא ידעתי. אתה יודע מה זה הקישוטים שהנוצרים מקשטים את הפירות על השוח? אמרתי לו, לא למדתי את ההלכות האלה, לא הגעתי לזה עדיין. זה מוקצה מחמת מיוס, אני עוד לא הגעתי לשם. אמרתי לו, מה זה? תקשיבו טוב רבותיי, תראו מה יהודי עושה בלי לשים לב. הנוצרים היו הורגים יהודים בימים האלה של החג המולד שלהם, כל הדברים האלה, והיו תולים את האיברים של היהודים על העץ. זכר לזה הם תולים פירות. והיהודי תולה פירות על זה שתלו את הרגליים של אבא שלו. אתה מבין? אתה חוגג חג של נוצרים, זה חג שביום הזה הרגו את אבא שלך, סילבסטר, זה האחד שרצח יהודים בלי סוף. אז אתה חוגג, אתה לא יודע, רבותיי, תראו איזה עיוורון. תראו איזה עיוורון, והמדינה נותנת לזה גב, עושים אירועים סילבסטר. תגיד, אנחנו השתגענו, ובמה נלחמים? ברקולים בשבת! למה אתה חי כמו נוצרי זה כן? רבותיי, צרפת, כמדומני בצרפת, שמעתי השבוע, שבוע. שכמדומני בצרפת, יום שבת של היהודים, חנויות סגורות. חנויות סגורות, הם מכבדים. יום ראשון זה של הנוצרים. רבותיי, הם סוגרים את החנויות כי הם מתחשבים בדעה של היהודים. גויים! פה במדינת ישראל, מדינת היהודים, צריך להתווכח על שבת, כן שבת, לא שבת, תגידו על זה רציני.